Ma fa, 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 ma
היא דפוקה, מסכימה, ומה?
בדקה לי את התוויות של הבגדים, כמה עלה לזה, כמה עלה לזה, ואני כבר התחלתי להיבהל. בסוף רק הוא בא. לא קיבלתי, אני קניתי יחד עם, תשמע, קניתי יחד עם דודי, לפני איזה שבוע. אתה לא רואה את זה חדש? זה פעשתי, שבוע מתלב. אותה, מכרנו אותה, אבל ההוא רוצה שנוריד לו בשכרי עבודה, אתה מבין? שהוא עושה לנו סחורה. זהו. אז עכשיו, אחת מכרנו ב-2000, ואני נשארתי עם 1,600, אבל הוא עוד לא לקח אותה, היא הצליחה. יש לי שתיים. עכשיו מתקשרים אליי עוד על המודעה היא. מקורות שני. לא, קודם תקנה. אני אהבתי אותם. אבל הוא אחר את התניה. תשמעי, הוא עוד לא לקח את זה, עוד לא הביא כסף. הוא רוצה מספרי עבודה, מה אכפת? מחר צריך לבוא אחד לראות אותה, דודי שלח מישהו. את איזה? כן, אחת מהשתיים, יש לי שתיים עכשיו פה. כמו סוויצ'ים ואוטו וזה, מה עם זה? הקלטה, זה הכל אותו דבר? הכל. עכשיו יש פה שתי מהירויות לזום, יש לך גם?